הממשלה שלנו החליטה להוריד מיסים, להפחית מיסים. וההפחתה הזאת שיצרה בור מצטבר על פני השנים של קרוב ל-50 מיליארד שקל, היא אחד הגורמים לכך שכאשר הממשלה רצה להעלות את השכר של המורות, של האחיות, של עובדות הסוציאליות, היא אמרה אין מספיק כסף. יש לנו פה משחק שהוא, אם תרצו, משחק מעמדי. מצד אחד שכבה מבוססת שמשלמת אמנם את רוב המיסים, אבל אפשר לצפות ממנה שתשלם עוד יותר, על מנת ששכבות פחות מבוססות יוכלו להגיע למצב של שכר מחיה בכבוד. ראשית, יש כרגע יוזמה בכנסת, אולי יש יותר מאחת, אליי הגיעה יוזמה של קבוצה של חבר הכנסת בראשות איציק שמולי, שמתעסקת בנושא. בדיוק, מציעה להציב יעדים בתחום העוני, בתחום השוויון. אני לא זוכר אם יש שם גם תעסוקה, אוקיי? אז יש יוזמה כזאת, ואנחנו התבקשנו לתמוך בה וכתבנו מכתב תמיכה לוועדת השרים. אני מסכים איתך, אני מאוד מסכים איתך, שיעד החשוב מכל הוא יעד של תעסוקה מלאה. לא היה לנו את זה אף פעם, אבל הייתה מדיניות של תעסוקה מלאה בשנות ה-50, בשנות ה-60. המדיניות הזאת למעשה שפקה חיים ב-1985, כשאימצו את תוכנית החירום לעיצוב המשק. ומאז אין לנו את זה. זאת אומרת, מאז מה שיש זה, כל מה שאנחנו משתמשים בו זה מדד האבטלה. אני זוכר בשנות ה-80 כאשר שאלו את מי שהיה אז סגן שר האוצר, יוסי ביילין, לגבי אבטלה ותעסוקה מלאה, והוא אמר שמדינת ישראל יכולה לחיות עם אבטלה של 5% ומעלה. וזה יצא סקנדל גדול, מכיוון שהיו לנו בשנות ה-50 שיעורי אבטלה מאוד מאוד גבוהים, אבל הממשלה באמצעות מדיניות של תעסוקה מלאה נלחמה בזה. היום אנחנו נמצאים עם 7% פורמלי ובפועל יותר מזה, ולא קם כל זעקה. מדיניות של תעסוקה מלאה היא מדיניות שלא מחייב דווקא הרחבה תקציבית גדולה. גם בשנות ה-50, כדי לייצר תעסוקה, פנחס ספיר הלך וגרר לפה כל מיני אנשי בעלי הון שיקימו, כמו את פולגת, המקרה המפורסם של פולגת בקריית גת. אבל אז לא הייתה הבטחת הכנסה. אז לא הייתה הבטחת הכנסה. והיום, בעבודות האלה, מי שילך לעבוד יפסיד את הבטחת הכנסה שלו. אוקיי, אבל אני, בכל זאת, תרשה לי לדבר על הצד התעסוקתי, אין לנו מדיניות כזאת כיום, וזה מאוד מאוד חבל. אני לא בטוח שקביעת יעד בחוק תסייע. פה צריך תפיסת עולם שונה. ופה בהחלט מדובר בשינוי, נאמר, שצריך לבוא לידי ביטוי בהסכמים הקואליציוניים, במקרו, המדיניות המקרו-כלכלית שלנו. אני רוצה קודם כל להודות לכל הארגונים שהיו שותפים לארגון הערב הזה. אני רוצה להודות לכל מי שבא ובא. מילה קטנה לגבי שאלה שאת שאלת קודם. אנחנו עושים הרבה כנסים וכינוסים והתוועדויות כאלה, ואני חייב לומר שבמהלך השנים אנחנו רואים שינוי גדול מאוד לטובה בשני מישורים. א', משרד האוצר, למרבה הפלא, מפרסם היום באינטרנט גם את הצעת התקציב, גם את דוח הביצוע של התקציב. את יכולה היום להיכנס למחשב ולמצוא את כל הנתונים האלה. זה לא אומר שהיום קל יותר, אפילו לא לחברי הכנסת, להתמצא במה שקורה, מכיוון שיש לך את כל המספרים, אבל עכשיו את צריכה לפרש אותם, להבין מה עומד מאחורי זה. ובשביל זה נדרשת בדרך כלל עבודה רבת שנים. העבודה הזאת נעשית יותר ויותר,
אני מקווה שאני מדבר עכשיו בשם מרכז הדבר, שאנחנו תורמים קצת לדיון הזה, באמצעות זה שאנחנו מדי שנה מפרסמים, שולחים לחברי הכנסת את הניתוחים שלנו, מכיוון שאדם שמקבל באמת את כל ה... זה, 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 זה משמש מעצור דלת מצוין, אבל באמת קשה מאוד להשתלט על זה. ככל שהציבור יהיה יותר ויותר מעורב בזה, כך זה ישפיע גם על משרד האוצר, כיוון שהוא יתבקש שוב ושוב להציג יותר ויותר... הוא מפרסם כשהוא נותן את זה לחברי הכנסת או רק בלבד? לא, כשהוא נותן את זה לחברי הכנסת, אז מיד באותו יום את יכולה למצוא את זה באתר של האוצר. שוב, את תמצאי את זה, אבל איך קשה לפרק... הם פרשנות, הם פרשנות. כן, ולכן אולי זו ההזדמנות שאני אברך את מרכז אדווה, על השירות שהוא עושה לא רק לציבור, אלא בעיקר לחברי הכנסת, שהוא נותן ניתוחים ופרשנויות וטבלאות. מה? זה צריך לבקש שם מחקרים על נושאים ספציפיים. מרכז אדווה, השירות שהוא עושה בעיקר לחברי הכנסת, הוא לא יסולא בפז. הוא בעצם מאוד עשיר ומאוד פותח עיניים ומחכים את חברי הכנסת בניתוח של התקציב ובהצבעה על התקציב.